ביותר, דרך יותר נכונה לעשות יותר כסף. הלוואי ויזכות. יכול להסגר צום משהו לפני. אושר, תגידי שלום. שלום לכולם. מתגעגעת לכולם. אושר, תגידי שלום בובלה. תגידי שלום. אוי, איזה מקסימה. שאתה לא צריך, את אוהבת הצליל הזה? ככה אחותך אמרה שאת אוהבת את הצליל? בשביל המצוות, כן, אני מבין, אתה רוצה מצוות, אבל אתה מוסיף מהדיש שלך. אז בשביל זה הוא מוסיף גם כסף. את מקסימה. נכון, גדלת כל כך. נכון, בובלה. ניקול, תסתכלי, תגידי שלום סבא וסבתא. שלום, קובי, תגיד שלום לסבא וסבתא. שלום סבא וסבתא. אבל אתה מסתכל על המחשב, לא על המצלמה, אני מצטערת. הוא חייב את זה. טוב, נשמע. בחודש הזה אני לא יודע כמה מקומות לא יפה. הוא לא נמצא פה.